אז בעצם למה חשוב להסתכל, בשתי מילים, למה חשוב להסתכל, לעשות, לערוך בחינה מגדרית של, של, של תקציב המדינה? הנחת היסוד שלנו בעצם כשאנחנו מסתכלות על התקציב בצורה כזאת היא שהתקציב הוא לא ניטרלי. יש לו השלכות שונות על גברים ועל נשים. והרעיון הוא בעצם להביא בחשבון בעת הכנת התקציב, כל תהליך ההכנה שלו, כולל תהליך האישור שלו והבקרה עליו, את אי השוויון המגדרי בחברה ובכלכלה, ואת התפקידים השונים שגברים ונשים ממלאים בעצם בחברה ובכלכלה, במשק הבית ובשוק העבודה. תקציב בעצם שלא לוקח בחשבון את השיקולים האלה, הוא תקציב עיוור, הוא לוקה בעיוורון מגדרי. עכשיו, כשאנחנו מדברות על ניתוח מגדרי, אנחנו מדברות על ניתוח של כלל ההוצאות וכלל ההכנסות. אנחנו לא מתייחסות לתקציבים שהם תקציבים מיוחדים לנשים. אני יכולה להתחבר לדברים הקודמים של החלטות ממשלה או לתקציבים, תקציבים שהם שוליים. אנחנו מתייחסות כלל התקציב, כלל ההוצאות וכלל ההכנסות, ואני אדגים את זה בעצם מיד. אם אני מתחילה בעצם מהכנסות, אז אנחנו, אני רוצה לדבר קצת על כל הנושא של מיסים ישירים ועקיפים. אז שלמה הזכיר קודם את הרפורמה במס שהתחילה בשנת 2003, ובעצם הופסקה באוגוסט 2011 בעקבות המחאה החברתית. הרפורמה הזאת במס, לא רק שהיא גרעה כ-50 מיליארד מההכנסות הממשלתיות, היא גם בעצם, אם אנחנו מסתכלים עליה במבט מגדרי, אנחנו נגלה שהיא היטיבה בעיקר עם גברים. למה? כי היא היטיבה עם מי שמסתכרים, היא היטיבה עם העשירונים הגבוהים בעצם, עם מי שמסתכרים את השכר הגבוה ביותר. ומעבר לזה, אם נבדוק איפה נמצאות הנשים, אנחנו נגלה שבערך 70% מהנשים בכלל לא משלמות מס הכנסה, אם בגלל שהן עובדות במשרה חלקית, או בגלל שהן זכאיות לנקודות זיכוי, למרות שגם אותן הן לא ממצות, כי הן לא מגיעות לסף המס. ואז בעצם כל הרפורמה הזאת שהתמשכה 8 שנים, בגדול לא רלוונטית לרוב הנשים השכירות בחברה הישראלית. אם נבדוק עוד נתון, אנחנו נגלה שבערך שליש מהאנשים, יותר משליש מהאנשים השכירות, בעצם נמנות עם מה שאנחנו מכנים קבוצת המשתכרים שכר נמוך, שזה 4,171 שקלים לחודש, שבקרב הגברים השיעור המקביל הוא פחות מ-18%. אני אתן תמונה גרפית של הדבר הזה. מה שאנחנו יכולים לראות בעצם זה ככל שאנחנו עולים בעשירונים, למעשה, בוא נתחיל ככה, נסתכל בעשירון הראשון, עשירון שההכנסה שלו היא משהו כמו 1,500 שקלים לחודש, אנחנו יכולים לראות שכמעט פי שני, יותר מפי שניים ממי שנמצאים בעשירון הראשון אלה נשים, ובעשירון העשירי התמונה היא הפוכה. ככל שעולים בעשירונים עולה מספר הגברים וההפך. והתמונה הזאת היא בעצם תמונה שמשקפת במידה רבה את המצב של נשים שכירות בשוק העבודה לעומת גברים, ולכן כשאנחנו באים לעשות רפורמה במס, מכל סוג שהיא, זה צריך להביא את הדבר הזה בחשבון. אפשר לראות את זה גם בצורה קצת אחרת. פה אנחנו בעצם יכולים לראות שבערך 50% מהגברים נמנים על עשירונים 7 עד 10, העשירונים העליונים, ומספר זה של נשים, 50% מהנשים הם בעשירונים 1 עד 4. מה שקורה בתקציב הזה, אנחנו קיבלנו איזושהי הקלה. בהתחלה היו אמורים להעלות את מס הכנסה ב1.5% לכולם, והשבוע התבשרנו שיש העלאה מדורגת בעצם, שמי שמשתכר עד 14,000 ישלם רק 1%, וכן הלאה, מי שמשתכר מעל 22,000 שקל יעלו לו ב2%. אז בעצם אפשר לומר שגם מי ש הרוויחו מעט מהרפורמה במס, נאלצים עכשיו בעצם להשתתף לתת את חלקם. בכל אופן, כמו שאמרתי, רוב הנשים זה פחות רלוונטי אליהם. מצד שני, אנחנו, אם נדבר על מיסים שהם מיסים רגרסיביים, שהמע"מ הוא המפורסם שבהם, המע"מ פעם שנייה בתוך שנה עולה ל-18%. הראינו קודם מה שיעור הנשים בקרב מקבלי שכר נמוך. זה אומר שהמע"מ מכביד במידה רבה
על נשים, כי הן הקבוצה הדומיננטית בקרב מקבלי שכר נמוך. זאת אומרת, הם לא נהנו מהחגיגה הזאת של הרפורמה במס, מכל הכסף הזה שחזר למשכורות הגבוהות, אבל הן כן צריכות לשאת בנטל המע"מ, שבעצם הנטל הוא גבוה יותר, הוא משמעותי יותר, עבור מי שמשתכר שכר נמוך יותר, אוקיי? אז זה בצד ההכנסות. מצד שני, עצם העובדה שהתקציב, בעצם הממשלה קיבלה, אמרנו, 50 מיליארד שקלים פחות במשך השנים האלה, היא נאלצת לעשות קיצוץ. היא עושה קיצוצים גם בתקציב הזה, אנחנו שומעים על הקיצוצי פלט האלה, גם ברכיבי שכר, גם היום מדברים, היום ראיתי שמדברים גם על קיצוץ בתקציב הקניות, מדברים על קיצוצים, זה תמיד נורא קל לעשות את הקיצוצים, את הקיצוצי רוחב האלה במגזר הציבורי, במשרדים הממשלתיים. גם פה יש היבט מגדרי, בעצם אם אנחנו צריכים להסתכל על זה משלוש פרספקטיבות, כן? קודם כל, נשים מהוות רוב בקרב עובדי המגזר הציבורי, 77% מקרב עובדי מערכת החינוך, 73% בקרב עובדי מערכת הבריאות, ו-86% בקרב עובדי מערכת הרווחה, וזה אומר שהפגיעה היא קודם כל בעבודות שהן עבודות נשיות, אוקיי? ובאמת אנחנו, למרות הסכמי השכר, אנחנו כן רואים שחיקה מתמדת והפרטה של המקצועות האלה, בעיקר מקצועות הטיפול, העובדות הסוציאליות, המטפלות, החיות בית הספר, שעברו הפרטה שגם פגעה בשירות עצמו וגם פגעה בתנאי העבודה שלהן. מצד פרספקטיבה נוספת שתמיד נבדוק זה מה זה עושה לנשים צרכניות, אלה שצורכות את השירותים החברתיים. אנשים תמיד מתפלאים לשמוע שנשים צורכות יותר שירותי בריאות מגברים, נשים צורכות יותר שירותי רווחה מגברים, ולכן אם אנחנו פוגעים בשירותים האלה או מצמצמים אותם, בגלל שלממשלה אין מספיק כסף כדי לממן אותם, כי נכנס פחות כסף ממיסים, זה אומר שאנחנו פוגעים, יש גם פן מגדרי פה, וצריך להסתכל תמיד על כשהשירותים האלה נפגעים, על מי נופל הנטל בתוך הבית, אוקיי? כשהממשלה מחליטה לדחות שוב ושוב את חוק יום חינוך ארוך, השלכות על מי יש על זה? זאת אומרת, מי ייאלץ לקצץ במשרה שלו, לצאת יותר מוקדם? חלוקת העבודה בתוך הבית היא עדיין חלוקת עבודה מגדרית, ולכן קיצוצים בשירותים כאלה יש להם השלכות מגדריות על העבודה שנשים עושות בתוך הבית. אני רוצה לדבר רגע על קיצוץ בקצבאות ילדים, כי השבוע היה נדמה שקצת ויתרו על זה, ואני חושבת שהעניין הזה הוא קוסמטי בלבד, כי בעצם מה שהתבשרנו זה שילדים שנולדו לפני שנת 2003 יעשו להם איזשהו קיצוץ קוסמטי כזה, הדרגתי, ומי שנולד אחרי 2003, הקיצוץ הוא יהיה קיצוץ לכולם, זאת אומרת, כל ילד יקבל, עבור כל ילד יקבלו 140 שקלים, לא משנה מה הסדר. ופה יש, בנוסף להיבטים שמדברים עליהם בתקשורת, שזה דוחק משפחות לעוני וכולי וכולי, אני חושבת שיש פה היבט מגדרי שחשוב לזכור אותו. קצבת ילדים משולמת ישירות לחשבון הבנק של האישה, אוקיי? זה כסף שבחלק מהמשפחות, זה הכסף שלאישה יש שליטה, זה הכסף היחיד שלאישה יש שליטה עליו, ולכן קיצוץ בזה הוא קיצוץ ישירות בכיס של נשים. לזה נוסיף מחקרים שנעשים בכל העולם, שכסף שמגיע לנשים, הן מוציאות אותו בצורה אחרת, הן מוציאות אותו יותר על הילדים ועל המשפחה, ולכן הפגיעה פה היא פגיעה גם בנשים וגם בילדים. ואם נסתכל בעצם על מה שקיבלנו, על חוק חינוך חינם לגילאי 3-4, בעצם אנחנו אפשר לראות מין סבסוד כזה, מוציאים מכיס אחד של קצבת ילדים כדי לממן משהו אחר, את חוק חינוך חינם לגילאי 3-4, למרות שבמקור ההמלצה של טרכטנברג הייתה לממן את זה מתקציב הביטחון. דבר אחרון שאני רוצה לדבר עליו פה, זה העניין הזה של עקרות בית. אני רוצה בכלל לדבר על הסוגיה הזאת של עיזים. אנחנו תמיד אומרים במרכז הדבש שמה שעלה פעם אחת יחזור תמיד. זה נכון שהרבה פעמים מכניסים משהו כעז כדי להוציא את זה, אבל
קודם כל, אם לא היו נאבקים על זה ולא היו עושים על זה רעש ציבורי, אז זה היה נשאר. זה לא היה יוצא כל כך בקלות. וחוץ מזה, השיח שהתנהל סביב הדבר הזה, אנחנו הצגנו את ההשלכות של התקציב לפני שביטלו את העניין הזה של קורות בית, הצגנו את זה בכנסת, והשיח הוא יתנו יקבלו. כן, מי שנותן משהו, מקבל גם משהו בתמורה, ומי שלא, לא. אני רוצה להזכיר שהקורות בית זה נשים שעובדות בתוך הבית, זה נשים שהעבודה שלהן היא לא מוכרת, ואם הן היו עושות את אותה עבודה בשוק העבודה, הן היו מקבלות בעבורה כסף. ומעבר לזה, כשעושים בדיקה לעומק מי אלה הקורות הבית האלה, אז בערך 50% מהן הן נשים ערביות, ש-70% מתוכן הן נשים בעלות השכלה נמוכה. זאת אומרת שאם היינו רוצים באמת לעודד נשים לצאת לעבודה, להטיל עליהם מיסים כאלה ואחרים זה לא הדרך, הדרך היא בעצם לשפר את רמת ההשכלה שלהן. זהו.